בחרנו לראות סרטון, והיום אני מראה לכם את הארנה החדשה. ארנה כל כך יפה, שמתחילה מ-2600 גביעים. היא הולכת להיות הארנה 9 שלנו, והארנה 10 הולכת להיות הלג'נדרי ארנה. כאילו, עכשיו מה שיש בארנה 9, היא הולכת להיות ארנה 10. אני לא יודע למה לא עשו אותה ארנה 10, אבל מה אכפת לי? העיקר שאני הולך לשחק בה כי זה מ-2600. אם זה היה מ-3000 הייתי צריך לחכות. קוראים לה The Jungle Arena, שם קטלני. וואי, סתכלו זה יפה היא, אל תגידו שהיא לא יפה. תכתבו לי בתגובות מה דעתכם על הארנה הזאת, לדעתי היא ממש יפה. עכשיו אני הולך להראות לכם גיימפליי של הארנה הזאת. וואו, איזה ארנה יפה זאת. הוא סמברמריאנס, לא אכפת לי, צריך נגד עצמו. כפי שאתם רואים היא כזה דשא כזאת. איך אני, כאילו ג'ונגל. אמרו לי גם שהולך לצאת איתה 4 קלפים חדשים, שאחד מהם זה אפיק, אחד מהם זה קומן ו2 ררים. אז האפיק הולך להיות איזה אחד, לא יודע איך קוראים לו, הוא זורק, איך קוראים לזה? גרזנים כמו בומרנג, כאילו הוא זורק וזה חוזר אליו. נגיד שמים סקוטן ארמי, הוא הורג את כולם וזה גם חוזר אליו. והקומן הולך להיות 3 גובלינס, 4 ו3 גובלין וספיר גובלינס, שכאילו מתי שאתה שם את זה יוצא 3 גובלינס ו3 ספיר גובלינס, כאילו 2 הגובלינס ביחד. לדעתי זה קארד מגניב. והולך לצאת איזה רר עם במבו כזה מאוד מגניב לדעתי, ועוד רר שאני לא יודע של ברבריאנס כאלה. ומקווה שנהנתם היום מהסרטון הזה, כי זה הולך להיות הסרטון להיום. אני אראה לכם עוד סרטונים על הארנה הזו, וגם בקרוב אני אעשה איתה גיימפליי. כפי שאתם רואים זה מון וניק אנד מייק, מדברים על הארנה. לדעתי היא הארנה הכי יפה שהולכת לתת. אבל זה הכל להיום חברים. תכתבו לי בתגובות אם לדעתכם זה ארנה יפה או ארנה טובה, לדעתכם איך שהיא נראית או משהו. תגידו לי אם אהבתם את הארנה הזאת, לא רק שהיא יפה, אם אהבתם אותה. אם אתם רוצים שיהיה ארנה כזאת, או שאתם לא רוצים ארנה בכלל, להישאר עם זה ואולי ארנה בצורה אחרת. תכתבו לי כל מה שאתם רוצים בתגובות. אל תשכחו לעשות סאב, לייק, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.